בן דיין. שכטר מחכה למסירה. ורמוט מכניס את הכדור לבן דיין. 5-2. מי זוכר את הרגעים האחרונים של המחצית הראשונה כאשר עכו השוותה ל-2-2. הפועל תל אביב בדקות האחרונות מתפוצצת על עכו ומביסה אותה 5-2. אולי זאת לא נגמר. שער עשירי של דדי בן דיין העונה. עונת השיא של דדי בן דיין הייתה לפני 10 שנים כאשר הוא כבש 11 שערים בעונה אחת במדי מכבי תל אביב. הוא מתקרב עוד שער לשיא שלו והפועל תל אביב ב-5-2. בן דיין זה השם, בן דיין, אין מגן כזה. בן דיין שהתחיל את הקריירה כחלוץ, מוכיח שהוא יודע לכבוש גם עמדת מגן, אבל הסיפור רמי הוא ורמוט. ורמוט מתעורר, ורמוט מייצר, זה התחיל עם שכטר, גם עכשיו זה ייצור של ורמוט עם מסירה נהדרת שמשאיר את בן דיין לבד מול השער. משימה גדולה למסילי למחר, משום שוורמוט עבר אותו בטבלת המבשלים.